ועכשיו אנחנו עוברים למערכה החדשה במלחמת העקיצות בין משה דץ לבין מיכל עמדורסקי, על רקע הביקורת השלילית שהיא נוטה להעביר על ביצועיה של אורנה דץ בתוכנית רוקדים כוכבים. ממה שאני יודעת, היחסים ביניהם בסדר גמור. כן, אז זהו, שמאחורי הקלעים הדברים נראים קצת אחרת, תראו. חברות בסכנה? ממש לא, אני תמיד אוהב אותה, אני חברה שלה, לא משנה, והנה, שולם. שולם, שולם, לעולם. למרות הצהרות השלום, מלחמת דץ עמדורסקי עדיין לא הגיעה לסיומה, והיום אפילו נפתח בפרק חדש. לעמוד גם מול ביקורת, וכאילו יש לה חברה בשופטים, שזה מעצבן אותי תמיד, אתה יודע, הדבר הזה של החברה, זה נורא מעצבן אותי. כזכור, הסכסוך בין השניים החל לאחר שדץ תקף בפייסבוק את מיכל עמדורסקי ואת הדרך שבה היא שופטת את אשתו לשעבר ברוקדים כוכבים. השופטת אמנם ריקחה את הביקורת שלה מאז, אבל בראשון האחרון חשפנו כאן דברים שאמרה מאחורי הקלעים של התוכנית והיו מכוונים לדץ. זה עניין מקצועי, ומי שלא מבין את זה או מאבד את הפרופורציות לגבי באמת מה אנחנו עושים פה, מסתבר שגם לדץ יש עדיין בטן מלאה על עמדורסקי. צוות של מגזין חדשות הכוכבים תפס בחזרות להצגת טיף וטף רגע שבו הוא שולח הקיצה לכיוונה של השופטת. שימו לב, שימו לב לקיק. שימו לב, יופי, שימו לב לאצבעות. מיכל עמדורסקי? די, מספיק. דץ לא הסתפק בכך והמשיך להעביר ביקורת על צוות השופטים של התוכנית. תגידי לי, מיכל עמדורסקי, מתי ראתה בחיים של התחרות באירופה? אורי פסטר, מתי הוא ראה בחיים שלו תחרות של ריקודים קלאסיים? חוץ מאלי מזרחי, שבעצמו רוקים, באמת. זה אלה השופטים, זאת הקלה, ואם אתה צריך לחיות...